מוזיאון טיקוטין לאומנות יפנית הוא מוזיאון יחידי במזרח התיכון כולו שעוסק אך ורק באומנות יפנית, והוא נוסד אכן לפני 50 שנה, ולכן אנחנו חוגגים בשנה הזו את יובל לקיומו. החגיגות שלנו נפתחו עם פתיחת תערוכות מאוצרות אוסף המוזיאון, שכוללות את הבסיס של המוזיאון הזה, האוסף של פליקס טיקוטין שיסד את המוזיאון, וגם אוספים נוספים שחברו אליו במשך השנים. פליקס טיקוטין עצמו הוא דמות מופלאה, אני חושבת. נולד בגרמניה ב-1893 והחל לאהוב אומנות יפנית כבר מגיל צעיר. ההורים שלו, כמו כל אמא יהודיה, חששו שהוא יהפוך להיות אומן. ובשל כך הוא למד אדריכלות ואפילו עבד במקצוע תקופה מסוימת. אבל התחביב שלו העפיל על המקצוע והוא הפך להיות אספן וסוחר של אומנות יפנית, וב-1927 הוא כבר פתח את הגלריה הראשונה שלו לאומנות יפנית בברלין. השם של טיקוטין מהר מאוד נפוץ, עד כי הוא נתבקש על ידי חבר במועצת העיר של ברלין ומנהל מוזיאון לאומנות של ברלין, שהיה גם נאצי ידוע באותם ימים, להציג את היצירות שלו בדנמרק, ואכן טיקוטין הסכים, וכאשר טיקוטין נסע לדנמרק כדי לאסוף את האוסף שלו בתום הצוגה, התברר לו שחבר קרוב שלו החליט לקחת את כל התערוכה ולשלוח אותה להולנד. הסיבה הייתה לכך שבאותו לילה שטיקוטין עשה את דרכו מברלין לקופנהגן, הרייכסטאג עלה באש והיטלר עלה לשלטון, וכך הוא למעשה ניצל. לכן למוזיאון הזה יש גם נקודה יהודית מאוד חזקה. יש מגילות מצוירות, מסכים מתקפלים מצוירים, מוזהבים, חרבות יפניות ואביזרי חרבות, כלי לקה, פסלונים מיניאטורים וקליגרפיה יפנית, הדפסי עץ והדפסים בטכניקות אחרות שהן לאו דווקא יפניות, כמו תחרית ותצריב וליטוגרפיה. כמו כן מוצגות בובות נייר, על פי מיטב המסורת היפנית, מוצגים כלי קרמיקה ועוד. בעצם דאגנו להציג מכל חלק של האוסף את המיטב, את הדברים הטובים ביותר. כמו כן מוצגת תערוכה שמציגה יצירות אמנות שהמוזיאון קיבל במתנה או רכש במהלך 4 השנים האחרונות. אנחנו מקפידים לעשות את זה מדי מספר שנים, להציג לקהל את המשך ההתפתחות של האוסף. וגם להראות שפנינו אל העתיד. הקיץ הזה יש כל מיני אירועים במוזיאון שבעזרתם אנחנו חוגגים את היובל של המוזיאונים. זה פעילויות כמו סדנאות ליצירה או סדנאות אחרות שיש בהן איזשהו אלמנט יפני, כמו צביעת חולצות בסגנון צביעת הקימונו, עפיפונים יפנים ואחרים, וכולם מוזמנים להשתתף. במסגרת חגיגות 50 שנה למוזיאון היפני אנחנו מארחים מגוון אומנים מאוד מאוד רחב בכל התחומים שקשורים לתרבות יפן, ואתם עכשיו חווים סדנת היכרות מאוד ראשונית לאיקיבן, אומנות סידור הפרחים, אז תהנו בסדנה. אמנות איקיבאנה הביאו נזירים הבודהיסטים לפני 800 שנה מסין ליפן. אמנות איקיבאנה בעצם היה חלק בלתי נפרד מהפולחן הבודהיסטי. בכל מנזר בודהיסטי ביפן אפשר למצוא את איקיבאנה המסורתית ששומר על הבודה. ורק במשך הזמן זה הפך מחלק מהפולחן הדתי לאמנות. מישהו יש רעיון מה אנחנו עושים פה?
מה הסימנית הזאת? נכון. אמא נוגאווה. זה נהר. זה משתפר. מה אני אגיד? שזה מבטא את השמיים. איך קוראים לזה ביפנית? אנחנו היום מציירים אמא נוגאווה, שזה שביל החלב. שביל החלב, וואו, תודה. I didn't know here is very famous museum, but yes, very surprised this is so many, how can I say this? We didn't really expect to see Japanese art in Israel, so I was so surprised. So I'm really excited for the sort of things we can see here.